הנה עוד אצבע. תסתכלו, הפעם כדור יותר גדול. שלא תעיזו לפרוש בשביל הכדור הקטן והמאפן הזה. לשים את הכדור, להרים את המכחול. אוזן ואוזן, כל אזור השיא. זהו. תסתכלו, מה יש לשייף? תסתכלו. זהו, רק ככה שולטים בכדור. אני תמיד מלמדת שלבנות ציפורניים עם מכונה זה לא נכון. בונים ציפורניים אך ורק עם מכחול. זה הדרך שצריך לעבוד. בלבלי אותו, אל תעשי לו חשבון. בלבלי אותו, עד שלא יוכל לישון. בלבלי אותו, כמו שבלבלת אותי. בלבלי. היי בנות, ובמיוחד היי חנית. הסרטון הזה באמת באמת מיועד לך ומיועד לכל מי שאמרה לי שהיא עובדת עם אבקת מייקאפ ואבקה הציפורניים מתרוממות ללקוחה. ואני תמיד אמרתי שכשאתם עובדות בשיטה משולבת אז הדבק שומר עליכם, השכבה הזאת של הטבילה שומרת על הציפורן וזה לא מתרומם. אז הנה, חנית, תסתכלי טוב, הלקוחה חזרה, וכמו שאת רואה, הגוון של הציפורן הוא מייקאפ. למטה יש לה פחות מייקאפ, כל זה פה מייקאפ, אין התרוממות. למה אין התרוממות? כי עשיתי בשיטה המשולבת. ברגע שאני שמה שכבה אחת של ציפוי בטבילה לפני שאני שמה מייקאפ, הציפורן לא תתרומם. עכשיו, למה באמת הציפורן מתרוממת עם אבקת מייקאפ? מכיוון שבאבקת אקריל, שבעצם היא מייקאפ, שמים לנו, אני תכף אראה לכם, גם אנחנו כמובן יכולות להרבב, זאת אבקת אקריל לכל דבר. העניין הוא ששמים בה פיגמנט של צבע. ככל שיש יותר פיגמנט של צבע, אז זה מתרומם אם היא ישירות על הציפורן הטבעית. זה לא מעניין אותי אם תשימו פריימר, זה לא עוזר. ברגע שאתם שמות שכבה אחת של טבילה, זו שכבת הגנה. האבקה הזאת לא נמצאת ישירות על הציפורן של הלקוחה, ולכן זה לא יתרומם. ובנות שאמרו לי, מה פתאום, אני שמה מייקאפ ישר על הציפורן. אני לא ממליצה לעשות את זה. אני ממליצה תמיד תמיד לעשות שכבת הגנה. בכלל, שכבת הגנה בעיניי היא שכבה כל כך טובה לציפורן, שהיא שומרת עליכן, היא שומרת על העבודה, והלקוחה פשוט נהנית. ולקוחה כזאת תחזור אליכם, היא לא תעזוב אתכם כי הציפורניים מתרוממות. את יכולה להיות סופר מקצועית ולעבוד בציפורניים ואין התרוממויות ואין בעיות, אבל ברגע שאת עשימי את האבקת מייקאפ, אז כן, אז הציפורניים מתרוממות. תסתכלו, ענת, את יכולה לעשות להם זום פה, אין התרוממות ואין שום דבר כי יש לה שכבת הגנה. עכשיו מה שאני עושה בעצם, אני אשייף ללקוחה את הציפורניים, את הלק ג'ל שיש לה, ואני פשוט אעשה את העבודה, לפחות את השלבים הראשוניים, שתוכלו לראות איך אני באמת עובדת עם אבקת מייקאפ, ואין מצב שאבקה כזאת תתרומם. אז אני אסיים לשייף לה, ואני חוזרת אליכם שוב. בנות, אני רוצה להראות לכם עוד משהו. ראיתם אותי עכשיו, אני לוקחת מפה, זאת הזדמנות להראות לכם עוד טיפ שלי. לא צריך לקחת לכל ציפורן במכחול דבק. כשאני לוקחת, זה לפעמים מספיק לי אפילו לחמש ציפורניים. אז תסתכלו, כי זה מאוד מאוד חשוב בעבודות עם טבילה למשל. אז כמו שאמרתי, שייפתי ללקוחה, היא חזרה עם אבקת מייקאפ. תסתכלו, המכחול ביד שלי, אני לא טובלת שוב. ואני עושה לה שכבה אחת של טבילה, שכבה של הגנה, לפני שאני מתחילה עם המייקאפ.
והמכחול עדיין ביד שלי. אני לא טובלת אותו שוב. ושוב, שכבה אחת של הגנה. וטובלת. הפעם אני אקח כבר. במיוחד שפתחתם דבק חדש, אז לא צריך כל ציפורן לטבול שוב ולקחת דבק. זה לפעמים גם גורם בעיות, וזה נשפח ונמרח על האור, אז חבל. אני ליד האור מאוד מאוד מקפידה שלא יהיה לי פה הרבה דבק. וטובלת שוב, וכך אני עושה את כל הידיים, ואז אני מתחילה את העבודה עם האבקת מייקאפ. טיק טק, עוד שניים, וסיימתי. אני יודעת שיש בנות שמערבבות מעט מהפיגמנט באבקת אקריל. אני לא ממליצה לכם לעשות את זה, אבל ממש לא ממליצה לעשות את זה. להשאיר את האבקת אקריל נקייה, בלי כל היבובים של מייקאפ, זה לא מתאים לעשות כזה דבר, אלא אם כן אתם באמת עושות שכבה של הגנה. ופה אני לוקחת את המייקאפ, אבקה מתקנת אם אתם רוצות לקרוא לה, אני רק שים מעט נוזל אקריל על הכל. אתם זוכרות שאני תמיד אומרת לשים נוזל אקריל שמספיק ל5-6 ציפורניים, לי זה מספיק ליותר, אבל אני אף פעם לא רוצה להלחיץ, ואני אומרת 5-6, כי באמת המטרה שלי שאף אחת לא תטבול כל ציפורן בנוזל. אני טובלת, מורידה, וזה מספיק לי כמעט לכל הציפורניים. זה השאריות כבר של הנוזל, שאני משתדלת שיספיקו גם לאגודל, ואז הכל בסדר. עכשיו אני מתחילה עם המייקאפ. לא כדורים עבים, מכיוון שאני גם בונה מעל. אני אף פעם לא משאירה את המייקאפ שהוא פתוח בצורה כזאת שהוא מיד הולך לשיופים. תמיד אני סוגרת אותו עם אבקת אקריל. אני מעבירה אותו על כל הציפורן, הלקוחה לא עושה פרנצ'ים, אני מעבירה אותו פשוט על כל הציפורן, רק לקבל גוון ודרד ויפה לציפורן. בצורה כזאת. ואז מה שנשאר לי, זה עוד כדור קטן למעלה, של המילוי, שאני בעצם עוברת על כל הציפורן, איתו ומכסה את האבקת מייקאפ על מנת לא לפגוע בגוון שלה בשיוף. למרות ששוב זה לא משנה, כי הלקוחה מורחת לק ג'ל כהה, אבל לה זה כן משנה, כי ככה היא רוצה, היא רוצה את האבקת מייקאפ. אז אני עושה לה את המילואים עם אבקת מייקאפ. אני לא אעבור ליד השנייה, אני אשים לה כבר את האבקת אקריל הרגילה, רק בשביל להראות לכם ושהסרטון לא יהיה יותר מדי ארוך, ואז אני אעשה לה כבר את היד השנייה. אז סיימתי מייקאפ ואני שמה אבקת אקריל, ואז אני אוכל לעצב את הציפורן ולשייף אותה מבלי לפחד שאני אפגע במייקאפ. צ'יק צ'אק, זה לא עבודה שלוקחת הרבה זמן. יש כאן הגנה מושלמת
על הציפורן הטבעית, מתרוממות האקריל, זה לא משנה שהעבודה תהיה טובה. הפיגמנט של המייקאפ מרים את האקריל והוא מתנתק. זהו, המילוי הסתיים ביד הזאת. אני הולכת לעשות את היד השנייה ואני חוזרת אליכם עם השיופים. אז ככה ציפורניים נראות אחרי ששמתי בייסיק. אתם יכולות לראות את השכבה עם הבריקה. והלקוחה הוציאה יד מהמכונה ואני מורחת לה כבר לק ג'ל. אבל בעיקרון ככה זה נראה אחרי מייקאפ לציפורן. בעצם הפרס, מה הסכום? אז כמו שאמרתי, אני כל פעם מעלה את הרף באמת לתת לכם תמיכה. השווי של הפרס, ההגרלה החודשית כאן בערוץ, היא 2,000 שקלים. 2,000 שקלים שווי הפרס לזוכה במקום הראשון בהגרלה החודשית שמתקיימת כאן בערוץ ונפתחת היום, והיא תהיה לחודש ימים. אז קודם כל, חשוב לי מאוד, לפני שאני אומרת בהצלחה לכולן, חשוב לי מאוד להבין.